ערב טוב וערב שמח, ברוכים הבאים לאירוע ראשון מסוגו ל-2000 שנה. אירוע סיום השנה האקדמית של בית הספר להנדסת תעשייה וניהול בשנקר. עם בואו לשנקר, הפכה מחלקה לתעשייה וניהול לבית ספר, ואני חושבת שהתהליך שעברנו בשנתיים האחרונות נתנו לנו הזדמנות להביא לשנקר את טובי הסטודנטים ואת ראשי החברות הגדולות במשק. נוסדו ושולבו מיזמים לאומיים ובינלאומיים בתוכנית הלימודים, כגון יזמים צעירים ישראל, פורום הדיקנים, פורום ראשי יחידות אקדמיות להנדסת תעשייה וניהול בארץ, שיתוף פעולה עם אגודת מהנדסי תעשייה וניהול בלשכת המהנדסים. כעת נפנה לחלוקת תעודות הוקרה מטעם בית הספר להנדסת תעשייה וניהול. אנחנו עובדים עם כ-21 מוסדות אקדמיים, ואני חייבת להגיד שהייתה לנו חוויה מקצועית מיוחדת מאוד עם הסטודנטים של שנקר, והייתה הצלחה שעובדה היא שהגענו עם סטודנטית מצטיינת. לגרום לבני נוער להקים עסק, לייצר ולהפעיל את הסביבה, הייתה יוצאת דופן. אני באמת רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת להגיד תודה גדולה לך אהוד, הכנו ככה משהו קטן, זה נוהג שלנו ביזמים, ולהגיד לך תודה על מה שאתה עושה עבור המסלול הזה, ולכם סטודנטים, אנחנו מחכים לכם בקוצר רוח. תעודת הוקרה נוספת מוענקת הערב לאליס מנדל, המנהלת האדמיניסטרטיבית של בית הספר ומנהלת לשכת הדיקן. ואתה נפנה להענקת פרסי ההאקתון הלאומי להנדסת תעשייה וניהול מיסודה של קרן עירה על שם טייס קרב, מדריך טייס ומהנדס תעשייה וניהול סרן עירה גרצברג לאט, זכרו לברכה. אבקש מאינג'יניר אמנון ברטל, יושב ראש אגודת מהנדסי תעשייה וניהול, לעלות לבמה. מקום שלישי בפרס בסך 5,000 שקלים מוענק בזאת בצוות מאוניברסיטת בן גוריון שעסק בסוגיה מטעם אי-ביי, מודול לשימור לקוחות קיימים ומוצרי אופנה, איתי וייס, אסף לחיש, לירן בן ציון. מקום שני ופרס בסך 10,000 שקלים מוענק בזאת לצוות סטודנטים רב תחומי משנקר שעסק בסוגיה של אפליקציה לרפואה מונעת, דוד ביטון, גל מרום, רשס מרלי ועידן פרי. ובמקום הראשון בפרס בסך 15,000 שקלים מוענק בזאת לצוות סטודנטים מאוניברסיטת תל אביב שעסק בסוגיה מטעם אי-ביי, אפליקציה להתאמה ולמדידה של מוצרי אופנה, מתן מרודי, ליאור בן ארי, גלעד ברודנר, תומר לב שנדר מהטקס בעטייה של נסיעה לחול, רות סמיה ריבל ושני נוסטל. ואתה נפנה להענקת תעודות מצטייני יתרה ומצטיינים מטעם דיקן בית הספר להנדסת תעשייה וניהול. טננבאום מנבר, פישמן שיר, קנטור עומרי, רישק דניאל, רוזן תלמיה, שרף גילי, כפיים.
כרגע אנחנו מוכנים לאתגר לחנך ולהוציא את המהנדס להנדסת תעשייה וניהול הטוב ביותר בארץ. זאת אומרת שמהנדס תעשייה וניהול ניגש לתכנון פרויקט, הוא רואה את המכלול, הוא לא רואה את זה בצורה צרה, הוא לא רואה רק את הטכנולוגיה, הוא רואה גם את הטכנולוגיה, הוא רואה גם את המשאב האנושי, הוא רואה גם את ההיבט הכלכלי וגם לוחות זמנים. המקום הזה פה לאורך חדשנות שבאה מרב תחומיות, עם הרבה צורות חשיבה, עם הבנה שרעיון אחד יכול להביא רעיון אחר, גם אם אני לא חשבתי עליו מראש, והסרת המחסומים של ביקורת, של שיפור עבודת צוות, של גמישות מחשבתית. כל הדברים האלה, לשנקר יש מקום מאוד ייחודי. רקע שלי והכיוון שלי הולך לתחום המערכות הדיגיטליות. כיוונים של מערכות דיגיטליות חדשות, תחומים של בינה מלאכותית, ביג דאטה, אנליזה של דאטה, דאטה סיינס. אנחנו מאוד מאוד מותקנים עם התעשייה, עובדים עם התעשייה ורואים מה הכי חדש והכי רלוונטי בתעשייה, בסביבות עבודה חדשות וכו', וגם עם תוכניות מינלאומיות בחו"ל, כמו שיתוף פעולה עם קופנהגן ביזנס שאנחנו עושים, במחקרים חדשים, בשיתוף עם פרויקטים של תואר שני גם, שאנחנו מנחים פה, בסביבת הביג דאטה. אני חושב שמבחינת ההתפתחות, אז גם יצרנו הרבה מנגנונים חדשים שלא היו בעבר, אם זה מבחינת פיקוח יותר הדוק על תוכנית הלימודים, גם התקנו את תוכניות הלימודים מבחינת תכנים יותר חדשניים, יצרנו גם מנגנונים יותר אדמיניסטרטיביים, אם זה כתיבת תקנון ונהלים חדשים. סך הכל אני חושב שבית הספר עשה קפיצת מדרגה מאוד גדולה, גם מבחינת המחקר, הלמידה וגם האדמיניסטרציה.